אם אתם מחפשים דירה להשקעה בפתח תקווה, הווידאו הזה הוא בדיוק בשבילכם. חברים, ברוכים הבאים לשטמפר 29. התחלתי לשווק כאן דירת 5 חדרים מדהימה בקומה הראשונה. מדובר בדירה משופצת 100 יסוד ומושקעת בגודל 100 מטר. משמשת כרגע לדירת שותפים ומוזכרת ב-6,300 כל חודש. המחיר של הדירה הוא פשוט מדהים. היא מוזכרת במחיר סופר גבוה, תשואה היא גבוהה. היא מתאימה גם למגורים וגם להשקעה כאחד. ומה שלכם נשאר לעשות זה לחייק כבר עכשיו ל-054-637-1736 ולתאם סיור בנכס עוד היום, כי הדירה הזאת לא תעמוד עוד הרבה זמן על המדף. אז יאללה חברים, נתראה בדירה. להתראות.